טוב, אז אני חייבת תודה ענקית ולהמליץ לכם הכי מהלב על הקוסם בנות. כשמו כן הוא, פשוט קוסם, שלא נדבר על השירות, הזמינות ביום, בלילה, ההסברים, הסבלנות, באמת שהרגשתי שחרב עליי עולמי, והוא באמת היה שם בשביל להסביר לי הכל עד הפרטים הכי קטנים, היה זמין בשבילי לענות לי על כל שאלה, ובעיקר הכי חשוב, החזיר לי את האינסטגרם שלי בתקופת זמן כאילו מטורפת. בדרך כלל אני יודעת שזה לוקח המון זמן, והוא באמת החזיר לי את זה תוך שבועיים, שכבר קיבלתי הודעה שהחשבון מושבת לצמיתות ואין מה לעשות, והחשבון ממש כאילו אינסטגרם מסירים אותו. הוא באמת הצליח לשחזר לי את הכל עם שירות מהלב. חייבת להגיד לכם שהכי קנה אותי זה עניין ההגינות. בנות, הוא לא לקח ממני שקל עד שהחשבון לא חזר. זה בעיניי גדולה מטורפת של בעל עסק שמאמין בעסק שלו, מאמין במוצר שלו, ופשוט גובה את התשלום רק אחרי שהוא באמת מצליח להחזיר את החשבון. זה נתן לי ראש שקט, במיוחד בתחום כזה שאפשר הרבה איפה ליפול, ואני פשוט מודה לו מכל הלב וממליצה המלצה חמה לכל מי שקרה לה, ומי שלא קרה לה שגם לא יקרה לה, אבל תשמרו את הבן אדם הזה למקרה הצורך, כי אותי זה באמת הציל. אז תודה רבה לקוסם, ממליצה בחום. נשיקות איני.